קרן קולין שחקת במערך של 3-5-2. יש כאן עבר שהכל מרחיק טוב. רוחיאן עדיין לא נגע בכדור. 5 דקות מהפתיחה. לעת שקו. טוב, סשה. יופי של כדור, יופי. אלה ביתה יכולה לעשות משהו. אנחנו יוצאים לקרן. גם דקני נמצא פה. עוד קרן. כפילות או נוגח, כפילות או נוגח. לא, השופט לשכטר. דמרי זה קלאסה בפני עצמה. פשוט קלאסה, חבר באמצע, אבל שכטר ינסה אולי לבור את זה לבד. זה מה שהוא מנסה לעשות וטועה. דמרי חיכה למסירה. לא יוכל כך יפה מצד שכטר. אולי נקרא... את הלמד, הלמד תוציא. כן, כן, נוציא. אז בואו נגיד, אולי נקרא לו רחם עם עובדיה. אנחנו נשאיר אותם דורכים, יש לו שם טוב. אוקיי. יונתן וילה, הארגנטיני, הספרדי, נמצא ממש על עיגול האמצע. מדי פעם הוא בא עם הידיים, אני רואה אותו רץ, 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 אומר, תנו לי את הכדור, אף אחד לא סופר אותו היום. כשאני מסתכל. עכשיו הוא פותח. לוגאס, לחץ טוב מאוד של הפועל תל אביב. משתחרר קפילוטו, הולך כדור טוב, הנה לוגסי. מתחילה דקה 32 למשחק. להבדיל ממשחקים אחרים של ביתה, אופיר קריאה. לבוא בחשבון, איציק כהן למשל, חלוץ, גם יכול לשחק קריאת שלומי אזולאי. זאת אומרת 4-2. בערך, בהחלט, כן, כי אם תפסיד 1-0. ולכן אתה רואה שהם מתחילים להחזיק יותר טוב את הכדור מאשר ב-20 הדקות הראשונות. יכול להסביר לי את התפקיד של קריאף? כן, הוא משחק כקשר הגנתי יחד עם וי. טוב, אפשר לסכם, דני. טוב, 30 דקות שליטה. עד קפילוטו. בן שמעון צריך לקחת בחשבון יורם שהפטור הכימי לא בכושר גופני מלא אחרי התקופה הוא. מה זה מרורים? זה צוגת, אחת מצוגות הנפש של ביתה. דני עמוס יצא, חזר בו, דני מסדר את זה. תחושה שעוד לא הכל עבוד. זה לא יותר חייף. מגרש בנתניה ישמש גם בשבוע הבא, מגרש ביתי לקבוצה ברדיוס. קולין, גם ג'קול, כל הזמן, אף אחד לא לוקח אותם. צריך לקבל את הכדור חזרה, לא מקבל אותו מזגורי, הסיבוב שלו היה לא טוב. עומר אצילי, עומר אצילי, שחקן מאוד מוכשר, שהגיע מראשון לציון, נפצע, אבל לאט לאט חוזר לעצמו. חושב שהוא יכול לבוא בחשבון, איציק כהן למשל. עובר את טסה, מעלה את הכדור. רואה ששכטר היה צריך להשתלט על הכדור הזה, פדידה היה שם. פדידה נוגח לא טוב. אליו. דמרי לא מגיע. כדור חוזר עד אבוטבול. ולפתע הפועל תל אביב עם כל שחקני... שוב ועמוד.
הוא על הסוני שאמור להגיע לתדידה, אבל זה לא מגיע, ועכשיו השתחרות יפה מאוד. לפני המשחק, ובאמת, אתה יודע מה, מקבלים תצוגה כזו. מרורים, פשוט מרורים. מה זה מרורים? זה תצוגת, אחת מתצוגות הנפש של ביתר. דני עמוס, איש מקפיץ את זה. שכטר מוריד. פה יש צהוב, פה צהוב. בוודאי, צהוב של הפילוטו. בוודאי.